איתי, מה אנחנו עושים פה? יום הולדת למי? לדילן. תסתכל אליי. למי? לדילן. מי זה דילן? זה אח. אח שלך? בואו נראה מה קורה פה. רגע, רגע, תלך, תלך, תלך. תלך, תלך. איפה, איפה אמא? הנה, בואו נלך לראות את אמא. נראה את כל האוכל שיש פה. Hey. Hi. Can I see the birthday boy? Boy's a little bit smooped. He's teething. All right. And a zealot. The whole shebang.